ברגז, פוטין ברגז. אתה בדרן אתה. אתה מצחיק את כל היום. כל הג'מאה. כל הג'מאה, אתה. בדרך. כן. אתה יכול להתחלק ברוב תוכח. בואו לא חכה את דיפטורנו, נכון. לא, לא משעמם. זה מתפס על דפים של מחשב שמחסוך. תודה רבה. אתה מתוק אתה. תודה רבה. באיזה שלב תבוא כי פה גומרים את כל האוכל. כן, ואנחנו גם רוצים ללמוד. מה? באנו ללמוד. מה קרה? מה זה התרגילים השבוע? זה השתמשתי ב... זה בשבילך אם זה לא יפה. שקשה לו, אז יכול. טוב, אז אנחנו לכבוד אדמור הזקן ילמד שני עניינים. אחד, שיחה קצרה, קטע קצר, שיחה של הרבה על חבדה לטבט, שזה היום, יום ההילולה של אדמור הזקן. אדמור הזקן נולד בחי אלול, תף קופי, שנת כעת, 1745 למניינם, ונסתלק בחבדה לטבט, תף קופיים ג' 1812 למניינם. זה היה במוצאי שבת מיד אחרי ההבדלה, בשעה 22:22. 210 שנים. 210 שנים. זה היה ב-10:22 בלילה, בכפר פיינה. הוא בעצם ברח מנפוליון. זה היה מלחמת רוסיה וצרפת. אדמור הזקן היה בעד רוסיה, הוא טען שרוסיה תנצח, אבל הוא נאלץ לברוח כי הם התקדמו מהר ליאזנה. לא סתם טען, עושה שהיא... כן, כן. ו... אמרתי עם הרבה חסידים, קבלו 100 ומשהו ימים בדרך. למה היה אכפת לו, אתה יודע? כן. הוא לא רצה שהיהדות יידרדר, אם יהיה חופש יותר מדי. כן, יהיה בלגן. בכל אופן, הוא נפטר והובילו אותו מכפר פיינה, 300 קילומטר לאדיץ', כי בפיינה לא היה בית קברות יהודי. אז אנחנו פה נלמד שיחה של הרבי, הרבי מדבר פה על אדמור הזקן. אוקיי? אני מקווה פה, אין לי פה את העכבר משום מה, אז אני מקווה שזה בסדר. ידועים דברי השלה, הרבי מביא אותו הרבה פעמים, שלא לוחות הברית, אמן, רבי ישעיהו הורוביץ, שכל מועדי השנה והתאריכים המיוחדים, יש לומר, כולל ימי ההולדת וימי ההילולה של צדיקים שדומים לבורם וכדומה, נרמזים בפרשיות התורה הנקראות והנלמדות בתקופה שחלים בהם המועדים אלו. יש קשר תמיד בין התורה שהיא תורת אמת, הפרשה שקוראים באותו שבוע, למה שקורה באותו שבוע. כולל גם ליום הולדת וימי הילולה של צדיקים. מכך מובן לגבי כ"ד טבת, יום ההילולה של אדמור הזקן, שחל ברוב השנים, כבשנה זו, בשבוע של פרשת וערה. לא נולד בכ"ד טבת. לא, נפטר, נפטר. הילולה. כן, מתי הוא נולד? חי אלול. כמו בעל שם טוב. בשבוע של פרשת וערה, שפרשת וערה יש רמז למעשיו ותורתו ועבודתו של אדמור הזקן הבאים לידי שלמות ביום הסתלקותו. כן, אנחנו יודעים שיום בו משתלק בן אדם, אחד כמה צדיק, אז הסך הכל של כל המעשים שלו, התורה שלו, עבודתו, בא לידי ביטוי, גילוי. אז הוא מסביר מה הקשר בין הסתלקות אדמור הזקן לפרשת וערה. אחת הנקודות המשותפות שקושרת את שם הפרשה וערה, שכאמור מספר פעמים מבטא את תוכן הפרשה כולה, עם שמו של אדמור הזקן. הרבי יסביר את הקשר בין שמו של אדמור הזקן לפרשת, לשם פרשת וער. שמו הראשון של אדמור הזקן, שמו העיקרי, השם בלשון הקודש הוא שני אור. אנחנו יודעים ששני אור זה שני אורות. ויש עוד אפשרות. שני, זה מתאר, מי אתה כאן? ככה הרבי מסביר, שני אור, שני אורות. כן, כלומר, עניין של אור, ולא סתם אור, שני אורות. גם למילה וערה, שפירושה התראיתי, הקודש ברוך הוא, מה זה וערה? וירא אל אברהם, יצחק ויעקב, ראיתי איתם, גליתי להם.
יש משמעות דומה למשמעות האור. יש תכונה שהאור הוא אינו מוסיף דבר חדש, אלא מאיר את הקיים, ודי כך מאפשר לדברים שהיו קיימים לפני כן להיראות. וערה, כן? זה עניין של אור. אם עכשיו יש חושך פה, אנחנו לא רואים את הרעיתים, לא רואים את עצמנו. ראי שיש אור, הוא לא הוסיף שום דבר, כל מה שהיה נמצא רק בגילוי עכשיו. יש לומר שבמילה וערה נרמז העניין של שני אור. כדברי הבעל שם טוב, הכוונה היא לאור הניגלה שבתורה ולאור הנסתר שבתורה. המילה וערה מורכבת מאותיות אור א', הרומזות לשני אורות שדיברנו עליהן. תחילתה של המילה וערה הן האותיות ו' א' ר', המרכיבות את המילה אור. כן? ו' א' ר' זה אור. במובן במפורש, שזה מסמל את אור הנגלה. אתה יכול לראות שיש פה אור. ולאחר מכן מופיע האות א', שהיא תחילת המילה אור השנייה, אור שהוא בעלם בראשי תיבות ורומז לאור הנסתר שבתורה. אז בערה רומז על שני אורות, בחלק הראשון שלו לאור נגלה, ובחלק השני שלו לאלף שהיא התחלה של האור הנסתר, שזה בעצם העניין של אדמור הזקן. ממשיך הרבי, כיוון שלשמו של אדמור הזקן יש משמעות של אור, מובן שזהו גם אחד החידושים של מעשה ותורתו ועבודתו של אדמור הזקן. מה? ההסבר לכך. החידוש העיקרי של אדמור הזקן היה גילוי תורת חסידות חב"ד. ובלשון נשיא דורנו, כבוד קדושת מורי וחמי, אדמור רב רייץ אומר כך, שאדמור הזקן הוא המייסד של חסידות חב"ד, חוכמה, בינה ודעת, והנשיא הראשון של חסידי חב"ד. הוא, אדמור הזקן, הביא את העניינים של תורת החסידות הכללית, שנתגלתה על ידי הבעל שם טוב, והמגן מזריץ, לגילוי... עכשיו אני רואה מה אתה עושה. לא, אני כותב למגן, מחכים לך בשיעור. שהתגלתה על ידי הבעל שם טוב והמגן מזריץ' לגילוי בכוחות השכל חוכמה בינה ודעת, באופן שכל אחד יוכל להבין אותם בשכלו. בא אדמור הזקן ולקח את התורה הנפלאה של הבעל שם טוב והמגן, שהם היו דברים נפלאים, אבל הם היו דברים, היו רק ידועים ליחידי סגולה. ואדמור הזקן רצה שזה ינחה את הכלל, שזה יהפוך למשהו שכל אחד יוכל להבין בשכל שלו. אז רואים שפה אדמור הזקן לוקח משהו ומאיר אותו, באלף. כך גם לגבי אור של ניגלה, שבתורה, חיבור השולחן ערוך שלו, שאחד החידושים העיקרים בו, שולחן ערוך הרב, היה, בו היה הבאת אל הלכות בטעמיהן. מיטה בטעם. אברהם? יקשרו בשמיים שיתתרגו על הפרו ויגידו שהוא... אז זה לא נכנס לתאום. על השולחן ערוך. כי לא על השולחן ערוך, על הרעיון להוריד את זה כל כך. מה החידוש של אדמור זקן בניגלה? שהשולחן ערוך שלו כתוב בצורה של הלכות בתאמים. זה מה שבגיד ביקש ממנו. טוב שולחן ערוך, אבל אם אתה... באופן כזה. מילתא בתאם עדיי, דווקא. כדי שהלומד אותן לא ידע רק כיצד לנהוג במעשה, אלא יבין את ההלכה על בוריה. זאת אומרת, כשאתה לומד שולחן ערוך רגיל, אתה לומד את הפסקים, מה לעשות, מה לא לעשות, אבל אתה לא מבין למה. אתה לא מבין מה הטעם, ולכן אתה גם לא תדע כל כך להשליך את זה למעשה אחר. אם יצא לך דבר דומה, לא תדע תמיד. כשאתה יודע את הטעם, אתה יודע את הדבר יותר טוב, אתה מבין אותו לעומקו, זה מהיר אצלך, ואתה יכול גם להשליך את זה למקומות אחרים. יש לזה עוד איזה שימה שבדרך כלל שולחן ערוך זה רק את פעולה. אתה חייב לעשות את זה. אז מורה וכן, הביא אותנו לרמה שנואב לעשות. אוקיי. לא רק שנבין, שנואב לעשות. שנותים טעמים, אז זה יותר טעים, כן. וזו המשמעות של אור, שחוכמה ושכל הרי מכונים אור. כאשר מבינים דבר בשכל, הוא נעשה מואר וגלוי לאדם. האדם רואה אז את הדבר למיתו, הוא מגלה מה הוא באמת. אז במילא אדמור הזקן מביא אור גם לנגלה וגם לנסתר. ממשיך הרבי, כאשר מאמינים במשהו, אפילו באמונה אמיתית, בלי שום ספקות, הרי כיוון שאין מבינים
אין הדבר גלוי ופתוח לאדם. הוא יודע שכך הוא הדבר, אך האור של השכל מביא לידי כך שיראו את הדבר לכל פרטיו, כך שאפשר ומגיעים בפועל לייחוד נפלא שהמשכיל והשכל והמושכל נשים דבר אחד. זאת אומרת, אדמו"ר הזאת מסביר למה כל כך חשוב להבין בשכל דברים. אנחנו יכולים לעשות הכל בקבלת עול. מה שאתה אומר, ריבונו של עולם, אשרי עם שככה לו, אנחנו עושים מה שאתה אומר. אבל בכל זאת חסר משהו, כי כשאדם גם מבין למה, הרי איך כתוב? נעשה ונשמע. למה לא כתוב רק נעשה וזהו? למה נעשה ונשמע? כי יש עניין לעשות קודם לפני הכל, אבל יש עניין גם לשמוע, להבין. כי כשאדם מבין, אז העשייה שלו היא ברמה יותר גבוהה. כן? הוא מבין את העניין. כשאתה לומד ללכות שבת, ואתה יודע שאסור לעשות, אסור לעשות, אתה לא מבין את העקרונות שעומד מאחורי מוקצה, אתה לא מבין את המהות שמאחורי דברים, אז זה בסדר, אבל זה לא מהיר אצלך. כשאתה מבין את הדברים, הדברים מהירים לך. עכשיו, כשמדובר בחוכמה של התורה, אז מה שמהיר אצלך זה החוכמה האלוקית. אז אתה והקדוש ברוך הוא נעשים דבר אחד. זה דבר נפלא. מחובר בשכל, מחובר לקדוש ברוך הוא, וזה עובר לידיים. הוא כתוב בפרק ה' בתניא, שבשכל, כשאדם מבין משהו, אז השכל שלו מקיף את הדבר, הוא לא. הוא מבין את זה לשיעור. אבל גם הפוך. כשאדם עוסק בסוגיה מסויגת, הסוגיה עוטפת את כל השכל שלו גם, הוא כאילו שרוי בתוכו. ואז זה ייחוד שאין לך ייחוד בגשמיות כזה, שגם אתה נעטף וגם אתה עוטף. עכשיו, במקרה של שכל אלוקי שמדובר בקדוש ברוך הוא בעצמו, אתה כביכול תופס אותו והוא תופס בך. שאין ייחוד יותר גבוה מזה. זה המעלה של לימוד התורה על כל שאר המצוות. לכן כתוב, תלמוד תורה כנגד כולם. אין עוד מצווה כזאת. כל המצוות, ובדרך כלל הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו, כאן גם אנחנו עושים אותו, זה דבר נפלא שאין כדוגמתו. אז במילא כשאדם מבין, הוא לא רק מאמין, הוא גם מבין, אז זה גלוי לו, זה מאיר אצלו. וזהו החידוש עוד ג' למרות שצריך להבין שבסופו של דבר, את הטעם העיקרי שקדוש ברוך הוא הטביע, אז אנחנו עוד יתגלה לנו. כן, כן, לעתיד לבוא, יגל לנו את טעם. טוב לדעת את הטעם. עד כמה שאנחנו משיגים. זהו החידוש של אדמו"ר הזקן בגילוי תורת חסידות חב"ד, האור של הנסתר שבתורה. עד לתקופתו של אדמו"ר הזקן ילמדו רוב העניינים של תורת החסידות באופן של אמונה. וצדיק באמונתו יחיה. אל תקרא יחיה, אלא יחיה. כלומר, על ידי אמונתו והתקשרותו עם הצדיק, הצדיק היה מחיה אותו את החסיד. כי חסר היה לאדם אור והחיות. זה חסדי פולין, זה מאוד חזק הסיפור הזה. אתה מתקשר, אתה לא צריך ללמוד את החסידות ואת העניינים העמוקים. זה הרבי לומד, אתה מתקשר לרבי, והרבי כבר פועל את העניינים. אתה שואל שאלה, הוא עונה. רוב החסידיות ככה. כן. היה גם הבדל בין חסידות חב"ד לשאר החסידיות, שהם זרקו את כל העניין שלהם על הרבי. כן. ובחב"ד לא היה דבר כזה, כל אחד שיעשה את העבודה. יש לך רבי, אבל הרבי רוצה עבודה. אדמור הזה כן, לדי גילוי חסידות חבד, התחיל להעיר באלף את עניינים של תורת החסידות, שהם התגלו לכל אחד. שגם אנחנו נשב כאן בבית חבד גבעת שמואל בשעה 8:30 בערב, יום שני, נלמד חסידות, וואלה, נבין משהו. התגלה גם לנו. וכך גם לגבי האור של הניגלה, שבתורה, שזה חיבור בעצם של שולחן ערוך. חיבור שולחן ערוך. מטרתו, של שולחן ערוך, היא לדעת הלכה למעשה. מטרתו של שולחן ערוך היא לדעת הלכה למעשה, לפיכך אין כאן מקום, לכאורה, לטעמים ולדיונים, טעמים ודיונים בקשר להלכה, אלא רק למסקנה של ההלכה למעשה, כיצד האדם לנהוג בפועל. אך כשאדם יודע רק את ההלכות הפסוקות ללא טעמיהן, הרי הוא מקיימם באופן של קבלת עול בלבד. שזו התחלה טובה, אבל זה לא מספיק. הוא מציית לשולחן ערוך, הוא מקיים את המצווה בשלמותה, ולפיכך יש לו מצווה, והוא פועל צוותא וחיבור, הוא באמת עושה מצווה, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. אך הדברים אינם מהירים אצלו. עד אשר אומר בעל הבית יוסף, שהוא כתב את השולחן ערוך, לגבי שולחן ערוך שלו, שהוא בא בהמשך ומיוסד על ספרו הבית יוסף. זאת אומרת, לפני שאתה קורא את השולחן ערוך, הבית יוסף מצפה שתלך לחיבור שלו בית יוסף, תלמד את ההלכות עם הטעמים, את כל השקלא וטריא, ואז תלמד את הסיכום בשולחן ערוך.
אז האדמו"ר הזקן על ידי חיבור השולחן ערוך באופן של הלכות בטעמם, העיר גם את העניין של קבלת עול. זאת אומרת, תעשה קבלת עול, אבל זה יהיה אצלך מואר, זה יהיה אצלך באופן שאתה מבין גם. גם בשולחן ערוך, שהוא הלכה למעשה, צריך לכלול את טעמי ההלכות, כדי שקיום המצווה יהיה באופן מואר, בהבנה, שהבית יוסף כתב, תפתח את החיבור בית יוסף, זה חיבור מאוד מאוד ארוך. ברור. מורה זקן לקח בעצם שולחן ערוך, ושילב בתוך השולחן ערוך את הטעמים, אבל הוא לא הביא את כל השקלא וטריא. זה לא מובא את כל הראשוני, כל ה... כן. גם במקור הבית יוסף, כל מה שעניין קודם כל זה הפסיקה. כל מה שהרעיון של השולחן ערוך זה היה הפסיקה בהתחלה. שולחן ערוך זה סיכום של הבית יוסף. כן, חיים לחיים. אז יש לנו היום הילולה, יש לנו יום השנה להסתלקות אדמו"ר הזקן, ואדמו"ר הזקן הוא בעצם, קוראים לו שני אור, והרבי מסביר בעצם שיש פה עניין שהשם שלו, א' נרמז, כמו שהשל"ה אומר בפרשת השבוע, וערה, יודעים, וערה, הוא רוצה קצת גם, אדמו"ר חיים. וערה, אז יש לנו תחילת המילה וערה, וו, א', רש, זה אור, זה רומז על הנגלה, והאלף רומז על הנסתר, זה רק התחלה של האור השני. כי שני אור זה שני אורות. ולמדנו שזה עניין מהותי אצל אדמו"ר הזקן, שמה? שאדמו"ר הזקן עניינו אור, גם להאיר את תורת הנגלה, שאומרת הלב, וגם את תורת הנסתר. את הנגלה הוא לקח את ההלכה שהיא קבלת עול, והאיר אותה באופן שיהיה גם טעמים, שנבין למה הוא פסק כך וכך. או אתה תבין מה הולך מאחורי כל דבר, וכשהוא ניגש לחסידות, הוא גם לקח את העניינים הכי נעלים, והעיר אותם באופן שזה ייכנס בחוכמה בינה ודעת, שכל אחד ואחד יבין את העניינים הנפטרים. חיים, לחיים. הילולה של האדמו"ר הזקן. חיים, שנזכה להעיר. כן. זה גם אחד הדעות, שמסוכן לספר אותם בציבור הרחב, רק לאנשי שלום, זה שכשהבעל שם טוב אמר שהוא קיבל מהמשיח לכשיעקוץ ומעיינותיו המוצה, תעבור ותראה שבעיקר המעיינות עוברות דרך אדם. אוקיי. הלאה, עכשיו עוברים לשיחה שבאה אחריה. השיחה על פרשת השבוע. If you say so. We believe you. Yes. בפרשת השבוע, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שאני התגליתי כבר לאברהם, יצחק ויעקב, ועדיין לא קיימתי את מה שהבטחתי להם, זה אומר ש... לך תגיד לבני ישראל, אפשר לראות פה איזה קריאה, אומר לו, לכן אמור לבני ישראל, אני אבי, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, יש פה ארבע לשונות של גאולה, הוצאתי זה הראשונה, ויצלתי אתכם ויצלתי אתכם מעבודתם, זה השני, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה בשבטים גדולים, זה השלישית, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם, כי אני השם אלוקכם, מוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. עד כאן ארבע שאלות של גאולה, וחיים רוצה להגיד שהבאתי זה גם. חיים אומר חמש, הוא חותך את הארבע לשתיים. את הרביעית הוא קורא כזה. לא, הוא אומר והבאתי. אז הרבי מתייחס לזה אחר כך, שזה לשון חמישי, אבל היא לא מלשון גאולה, היא לשון כניסה לארץ כבר. בסדר, אבל יש והבאתי אתכם. כל התכלית זה בסופו של דבר זה והבאתי אתכם. נכון, אבל בכל זאת אתה רואה שאתה יודע את זה, ובכל זאת חז"ל אמרו ארבע לשונות. ארבע לשונות גאולה. כי ארבע לשונות גאולה יהיו תלויים בידי הקדוש ברוך הוא. והבאתי, זה כבר תלוי בעם ישראל, כי עובדה שהמרגלים לא רצו לבוא. אז תראה שהרב אומר שגם לקחתי משהו תלוי בעם ישראל, אבל תכף נראה. זה הרב להסביר. בכל אופן, יש. הלאה, יש, יש דעה כזאת, יש. לא, כי זה אתה תחליט, יש שתי תכליות. תכליצות. שלוש, לצאת ממצרים, לקבל תורה, ובארץ ישראל. זה בקוק, ארץ 16. כי והבאתי אינו לשון של גאולה. הקדוש ברוך הוא הסתובב אחרי משה רבינו שבוע ימים. בשורת הארץ, יפה. אחרי יום הלאה, הלאה. חבר, חבל. להגיד לו, יאללה, עושה מה שאני אומר לך וזהו, אל תבגח לי. נחזור לענייננו. עכשיו תראו דבר יפה. חז"ל אמרו אם... אני אנחנו.
חזל אומרים בירושלמי, מובא גם במדרש רבה, שארבע כוסות שתקנו חכמים לשתות בליל פסח, הם כנגד ארבע לשונות של גאולה, מופיעים בתחילת פרשתנו כמו שקראת עכשיו, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. שואל בעל המורדכי, מורדכי, באיזה הגה אתה אומר? שואל בעל המורדכי, לי ביי ארבע לחמים, היה צריך כנגד ארבע לשונות של גאולה, שיהיה ארבע מצות. ארבע לחמים, הרי אכילת מצה בליל הפסח היא מן התורה. למה ארבע כוסות? למה ארבע כוסות של יין? ארבע מצות. יש מחמירים שאומרים חמש מצות. ועל שום שנגלו אבותינו במצרים, ואם כך מתאים יותר היה לתקן, שיקחו לסדר ארבע מצות, כנגד ארבע לשונות של גאולה. למה יין? ממשיך חמור ואומר, לכן יש מפרשים שזה כנגד דלת כוסות האמורים לישועה. כלומר, השאלה שהוצגה לעיל מהווה את הסיבה ליש מפרשים, דרך אגב, תסתכלו רגע בהערה כאן, רואים פה? כאן בהערה חמש, אבל בצד השני, כאן אומר בשם ירושלמי, ארבע כוסות הן כנגד ארבע כוסות של פורנות, וכנגדם כוסות של ישועה, נחמות לעתיד. מה קרה? מושג קושי בנביאים כתוב כוסות של פורנות. כן? הקדוש ברוך הוא משקה את עם ישראל כביכול על כל מה שהם עשו. אז כנגד זה יש את הארבע לשונות האלה, שזה ארבע כוסות של נחמה, ישועה. אז בעצם הוא רוצה לומר המורדכי שתקנו את הארבע כוסות, אמורים שהכוסות הם כנגד ארבע כוסות אמורים לישועה, שאינם קשורים ללחם, זה לא קשור ללחם. כן, כי יש ארבע לשונות כנראה של דווקא של גאולה וכוסות של פורנו שצריך להמיר אותם לכוסות של ישועה, וזה לא קשור ללחם. אבל אחרי לתרץ את השאלה של העיל כפי כל המפרשים, מורדכי תרץ רק לאלה שסוברים לפי טענה אחת, שזה ארבע כוסות של ישועה דווקא. במיוחד לפי הטעם והדען, שאותו מציין אדמור זקן להלכה בשולחן ערוך, שארבע כוסות הן כנגד ארבע לשונות של גאולה, ומילא צריך להבין למה אנחנו מציינים את הארבע לשונות של גאולה דווקא עם כוסות יין ולא עם מצה. לכאורה היה יותר מתאים מצה. מצה זה מהתורה, כן? היא עיקר הסדר. עוברים שלוש מצות ולא לוקחים ארבע מצות. הלאה, עמוד הבא. ההלכה היא... ההלכה היא שלסדר צריך לקחת שלוש מצות. על פי נגלה למה שלוש מצות, הרב מסביר. הסיבה לכך היא משום שיש צורך בשתיים שלמות. למה צריך שלוש מצות בליל הסדר? הסיבה על פי נגלה, משום שיש צורך בשתיים שלמות, לבצוע עליהן כמו בשאר ימים טובים. אתה אוכל שבת, יש לך שתי לחמים. ביום טוב שתי לחמים, אז פסח זה חג, צריך שתי מצות שלמות. ועוד פרוסה אחת צריכה להיות משום לחם עוני. או כפי שמובא במורדכי, טעם נוסף, שלוש מצות לזכר לחמי תודה. זאת אומרת, אתה צריך שלוש מצות, שתיים זה שלמות, ואחד, חצי בעצם, זה לחם עוני. לכן חוצים את זה ויחץ. וכיוון, הרבי אומר שכל פרט בתורה הוא מדויק, יש לומר שגם המספר של שלוש המצות איננו רק משום סיבה צדדית. אין לך ברירה, אתה צריך לקחת שלוש שעות מצד החובה של החג, אלא כמספר הכוסות, אף הוא קשור למשמעות ולטעם של אכילת מצה בכלל, משום שנגלו אבותינו במצרים. מה זה כמספר הכוסות? כמו שאנחנו אומרים שמספר הכוסות הוא מספר מדויק, הוא ארבע בגלל לשונות של גאולה, צריך להגיד שגם מספר שלוש יש לו עניין. הוא מדויק, הוא לא רק נגזרת של אני צריך בשביל ארוחה שתיים ועוד אחד, אלא יש לו משמעות, כמו של הכוסות, ארבע כוסות, יש להם משמעות של גאולה, של לשונות של ישועה גאולה, גם המצות יש להם משמעות, שדווקא שלוש. לפי זה יוצא, שבגאולת מצרים, שים לב, יש שני עניינים. עניין אחד, שיש בו שלושה פרטים, ושהוא מתבטא באכילת המצה, משום כך לוקחים שלוש מצות.
בעניין אחר, שאנחנו עוד לא יודעים, כן, אנחנו לא מבינים את הכל, עוד מורכב מארבע פרטים, ארבע לשונות של גאולה, שכנגדם תקנו ארבע כוסות. אוקיי? אז אנחנו רוצים להבין את שני העניינים. יש פה עניין אחד, יש שלושה פרטים, שכנגדם יש לנו שלוש כוסות, יש לנו ארבע פרטים, שכנגדם יש לנו ארבע כוסות. עכשיו מתחיל הרבי להסביר. יש לומר שההסבר לכך. ידוע בספרים, הנאמר בספרים, שבעת יציאת מצרים לא היו ישראל ראויים לגאולה. ועד כדי כך שאילו היו נשארים רגע נוסף במצרים, הם היו שוקעים רחמן על יצלן לגמרי בתאומת מצרים. מה שנקרא ב-50 שערי תאומה. אך הקדוש ברוך הוא הוציאם כערף עין בתאומת מצרים, ושכתוב נגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלה. שלף אותם משם, ברגע האחרון. כן, עשה מה שנקרא מבצע אנטבה, הביא את יורם גאון, ושלף את כולם מ... יורם גאון. לא ראית את הסרט, אה? בקיצור... למה היה צריך לצאת בחיפזון במה שנקרא עם The Last Moment? אמר את הרב גורן. יש שריפה בבית. פתאום האמא יוצאת החוצה וצועקת... יובל. יובל, התינוק שלי נשאר בהריסה. אחד האנשים רץ פנימה, ומה שנקרא ברגע האחרון, מוציא את הילד חי. אז הקדוש ברוך הוא, אז האישה אומרת פעמיים תודה. א', שיוציא אותו, אבל ההצלה היא פה, היא הצלה של הרגע האחרון. יש הבדל אם אתה מציל מישהו, ויש זמן, אבל הצלת אותו. לבין מישהו שאיך אומרים, אז זה הקדוש ברוך הוא, לא סתם שהוציא אותנו ממצרים. The last moment. בדיוק, לפני שנשקענו, אז גם על זה יש לנו על מה לומר. הרגע האחרון. יש לומר שלכן, בגלל שהיציאת מצרים הייתה בפועל, פעולה של הקדוש ברוך הוא שולף אותנו ברגע האחרון, כמו ששמעת. יש לומר שלכן הייתה שלמות גאולת מצרים. לא היה עם ישראל. יש לומר שלכן הייתה שלמות גאולת מצרים רק במתן תורה. כפי שרואים גם בארבע לשונות של גאולה, שהביטוי הרביעי האחרון, ולקחתי אתכם לי לעם, אמור לגבי ובאמצעות מתן תורה, כי תכליתה של גאולת מצרים ושלמותה היא שבני ישראל יצאו משלמות מתאומת מצרים. וזה נעשה בפועל בימים שבין יציאת מצרים לבין מתן תורה, כאשר ישראל התכוננו לקבלת התורה, עד אשר בהגיעם למתן תורה כבר היו ישראל רואים לתואר גוי קדוש. זאת אומרת, מה קורה? אנחנו מדברים, אנחנו מדברים בעצם על גאולה כאילו בשני שלבים. שלב ראשון, להוציא אותם כמה שיותר מהר משם. כן, זה כמו איזה מסומם אחד, שהיה עם החבר ברחוב, ועוד רגע כבר לא היה מי לדבר. השלפו אותו, הוציאו אותו מה... שלא יהיה איתם. זה לא מספיק. עכשיו הוא צריך לעבור במילה, הוא צריך לחנך אותו, וזה השלב השני. אז גם בגאולת מצרים, היה את השלב הראשון, שהקדוש ברוך הוא שולף אותם ממצרים, אבל הם עדיין לא רואים להיות גוי קדוש. הם צריכים לעבור הם צריכים לעבור תהליך, התהליך הזה הוא מתחיל ביציאת מצרים ומסתיים במתן תורה. נכון, זה ספירת העומר, 49 יום, שבהם מתקנים את עצמם, עובדים את עצמם, ואז מגיע מתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתאום קורא להם גוי קדוש. נכון? בבית... זה הבעיה פה שיש טלפונים. אני איתך, לא, אני איתך. לפי זה... זה אפשר בטלפונים. שאלתי כמה, למה לא באים? קורונה, קורונה. קורונה. מה הם רוצים? אולי הם רוצים, איך קוראים לזה? בירה קורונה. לא מביאים את זה. מה שקש? לפי זה... הלאה, משה, מה נשמע? מה? לפי זה מובן ההבדל בין מצה לבין יין, לבין הכוסות. שימו לב, אמרנו מצה יש שלוש, כוסות יש ארבע. מה ההבדל בין המצה ליין? יש דפים. אני התכוונתי... אנחנו בעוד ג' עמוד שלוש, איזה עמוד שמה? זה אתכם? 52. לפי זה מובן ההבדל בין מצה לבין יין. המצה רומזת לגאולת מצרים.
לא כפי שהיא באה מצד עבודתם של ישראל, אלא כי נאמר בהגדה, מצא זו למה, משום מצא זו שאנו אוכלים על שום מה, משום שלא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הוא גאה להם. כלומר, מדובר באקט של הקדוש ברוך הוא, מצד הקדוש ברוך הוא. המצא קשורה לחיפזון של הגאולה. לא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ. חיפזון להוציא את ישראל מטומאת מצרים, כמו שלמדנו למעלה. ולכן צריכה המצא להיות דווקא לחם עוני. אין אני אלא בדעת, הם עדיין לא הבינו מה קורה איתם בכלל. זכר למצב של עניות בקדושה ובטהרה, ופשטות לחם שאין לו טעם, כפי שיש לחמץ או למצא עשירה, כי טעם מצביע לעניין שיש בו תענוג לאדם. אם משום שהוא מובן ומוסבר בשכלו, או משום שחש בו רגש וחיות במידותיו. אך כיוון שהגאולה מטומאת מצרים באה מלמעלה, ולא משום הכנה מצד ישראל, כן, איך אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שבכלל 4/5 נשארו בפנים. רק 20% יצאו. רק חמישית. זאת אומרת, שעם ישראל כביכול היה במצב כל כך קשה, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מציל את החמישית הזאת, גם לא היה את זה. זו בא בשלח מלמעלה. מובן שלא היה להם טעם בכך. עבדים היינו לפרעה במצרים. מה ידוע? עבדה בהפקר הנחלה. עבד, נוח לו בהפקרות. עזוב אותו לעבוד, הוא רוצה כל היום סלבט במיטה, לא לעשות שום דבר. זה אנחנו לפעמים גם כאלה, לא? לא בא לעשות כלום. ואפילו בתדבב ניסן, ולאחריו עדיין נותר בהם מערה ומתומת מצרים, כתוב, והעם ברח ממצרים. כלומר, הייתה כאן יציאה מנערה, בדרך של התקפה מצד קבלת עול. הרבי מסביר בשיחה אחרת מאוד יפה, ש... הרי רואים מההתחלה שמשה ואהרון בעצם עובדים על פרעה. מה זה עובדים על פרעה? הם לא אומרים לו, תוציא אותנו מצרים להתראות. הם אומרים, אנחנו רוצים 3 ימים חופשה בסיני, אנחנו הולכים לקבל לסבוח לקדוש, חוזרים! חוזרים! אבל זה גיבוי של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, 3 ימים, צאו 3 ימים. למה 3 ימים? וכי אחרי מכת בכורות הוא יכל להגיד להם משהו אחר? כלום. למה זה, רבי אדמור הזה כן אומר, 3 ימים, זה היה בגלל בני ישראל. אם הוא היה אומר להם יוצאים לגמרי, אף אחד לא היה יוצא איתו. אתה יודע שיש משהו בגלל את הרמב״ם על הגאולה. הרמב״ם, בלכות מלכים, הוא מגדיר את המהות של הגאולה בטוב. מה הכוונה? לא יהיה מלחמות, המעדנים יהיו כעפרות ארץ. והוא בעצמו כאילו שואל, למה? הרי אם גאולה מצריך את זה. הרי מספרים את זה לאלה שעוד לא קיבלו גאולה. אלה שלא קיבלו גאולה, לא מעניין אותם מה שאתה מדבר איתה גאולה. אני יודע עכשיו מה אני מבין שיהיה טוב. לעומת זאת, אז זה מצא. המצא בעצם מסמלת את המצב הזה של בלי טעם, כן? שבני ישראל לא מבינים כלום, פשוט שולפים אותם ממצרים. הם מעצמם לא היו יוצאים אפילו ממצרים. בא הקדוש ברוך הוא שלח אותם משם. לעומת זאת יין, יין זה, יש בו טעם כבר. עד אשר הוא מעורר שירה אצל האדם השוטה, וידוע שאינו ממשירה אלא על היין, הוא זכר לגאולה וכבר לחירות. זאת אומרת, לא מדובר פה רק ש... אנחנו פליטים שיצאנו ממחנות ההשמדה, אלא על מצב של כבר גאולה וחירות, יין זה טעם, זה תענוג. גם באופן שבו היא נעשתה בסופו של דבר בפועל אצל ישראל, שהם נגלו מהרה של מצרים מצד עבודתם ומציאותם שלהם. זה חלק שני של הגאולה. זה לא רק יצאנו ממצרים, אלא עכשיו הוצאנו גם את מצרים מאיתנו קצת, כאילו כבר אנחנו עלינו לדרגה, יין זה מסמל דרגה יותר גבוהה של עבודת השם. שאדם כבר מבין, יש לו עונג בעבודת השם, זה כבר עניין יותר גבוה. אז זה, לכן בעצם רק היין יכול לבטא את כל 4 לשונות של הגאולה. ולא מצא, למה? מה הגדרה? באיזה שלב? כי למדנו שהשלוש ראשונים, תכף נראה את זה, השלוש ראשונים, בואו נראה את זה, לפי זה יובן, בואו רק נקרא את זה ואז נראה. לפי זה יובן ההבדל בין מספר המצות 3 לבין מספר הכוסות 4.
בארבע לשונות של גאולה יש הבדל בין השלוש הראשונות, שלוש הלשונות הראשונות, לבין הרביעית. שלושת הביטויים הראשונים, והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם עבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, הם פרטים בגאולה שנעשו מיד ביציאת מצרים, כי הם באו מלמעלה כדי להיל. אילו העניין הרביעי, ולקחתי אתכם לי לעם, למרות שגם כאן נאמר ולקחתי מלמעלה, בכל זאת זה תלוי הדבר בישראל, למה? כי עליהם להיות ראויים לי לקח לי לעם, וזה התבצע בפועל בשלמות מתן תורה כדי להיל. זאת אומרת, רק אחרי שהם עברו את התהליך של ההכנה בין יציאת מצרים, אז הם היו ראויים. מתי הקדוש ברוך הוא אמר, אתם תהיו עם שלי, שהם הגיעו למדבר סיני, שהם היו כאיש אחד בלב אחד, היה פה תהליך, זה לא עכשיו יצאתם וזהו. לא, הלקחתי הושלם בעצם רק במתן תורה. אז אתם שלי, אז אני יכול לקרוא לכם עם, עם סגולה, נכון? זה קרה רק בתחילת סיוון. רק אז היה כל ה... עם סגולה, ממלכת כהנים וגוי כהנים. זה מתי קרה? בבית סיוון. אנחנו מדברים כבר אחרי שהם עברו 45 יום, משהו כזה. משום כך, המצא היא במספר שלוש, כנגד שלוש הלשונות הראשונות של גאולה. כי מצא מודגש את הגאולה שבא מצד הקדוש ברוך הוא. כי בלי טעם, מסוג של ככה, בוא, מוצאים אותך קבלת עול. ואילו היין, כוסות היין הרומזות לגאולה כפי שבא מאמצעות ישראל, הן ארבע, כולל לשון הרביעית, ולקחתי אתכם לי לעם. ולכן רק אכילת מצא היא מן התורה. כי בעת יציאת מצרים בליל פסח, הייתה בפועל רק לגאולה מלמעלה, שהם שלושת העניינים הראשונים. אז מצא, לוקחים שלוש, אמרנו, מה הקשר של מצא למספר שלוש, בפנימיות, לא רק בזה שאני חייב לקחת שתיים שלמות ועוד אחת בשביל לחם עוני, אלא מצד המהות. מה המהות? כי בתוך הארבע לשונות, השלוש הראשונות, זה המצא בעצם. זה מבטא את זה שבני ישראל מוצאים אותם ממצרים, לא מצד המעלה שלהם, אלא מצד שהקדוש ברוך הוא שולף אותם החוצה, פשוט משחרר אותם מהעול של מצרים. רק ברביעית, בלשון הרביעית, בא לידי ביטוי שבני ישראל גם התחילו לעבוד מצד עצמם, הכניסו את האני שלהם, את הרצונות שלהם, כבר התקרבו לקדוש ברוך הוא. בעומק יותר, ביתר אומר, יש לומר, זה קצת הרי ומכניס אותנו קצת לעולם טיפה יותר פנימי, שיש קשר פנימי בין המצה וכוסות היין, לבין המספרים השייכים להם שלוש או ארבע. תראה יופי, תראה דבר יפה. ההבדל בין המספרים שלוש וארבע מובא מדברי חז"ל בגמרא, מסכת זו? שבת. מה אומרת לגבי האותיות ג' וד'? ג' וד', גמול דלים. כלומר, עוד ג' רומזת לגומל, לנותן. ועוד ד' רומזת לדל, דל זה מי שמקבל. וזה מתבטא גם במספרים שלוש וארבע. ההשפעה הנמצאת עדיין אצל המשפיע הנותן, מבוססת על שלוש בחינות. כאשר היא ניתנת למקבל, נוספת לבחינה רביעית, שזה השטח והכלי המקבל, אשר היה לפני כן בעלם בתוך ההשפעה. בואו נראה אם יש פה, הרע 35, אני צריך להסתכל בהמשך סמת רב, של הרב רשב. בכל מקרה, אם אנחנו מסתכלים נגיד על האדם, כן? באדם יש את החבד, החבד זה שלוש ראשונות. וזה משפיע עצמו. כשאני משפיע כבר, זה יורד למלכות, את הבחינה הרביעית. כלומר, זה כבר מגיע למידות, ומשם למלכות. אז מספר שלוש יותר מצביע למשפיע. מספר ארבע זה כבר שהמשפיע נתן למקבל. ושלוש זה אצלך עדיין בשכל. אתה מאבד את זה. וארבע, מה? וארבע זה כבר איך שזה המקבל קיבל. וכמשל של האותיות, המקבל של רעיון שכלי, בואו תסתכלו קצת פנימה, לכל רעיון יש אותיות משלו, שבהם הוא מלובש. אך ברעיון השכלי עצמו, כפי שהוא לפני שהאדם מבטא בכלי שכלו, אין האותיות ניכרות, הוא מורגש רק התוכן אור השכל. כשאתה חושב על רעיון, אתה לא חושב על האותיות שלו. יש רעיון בשכל. את הרעיון הזה אני רוצה ללמד אותך. כשאני חושב על הרעיון, אני רואה את האור, את הרעיון, לא את האותיות. האותיות הן כאילו, הן שם. אבל הן לא ניכרות, מה שניכר זה הרעיון. אני רוצה לספר לך סיפור, אני רוצה להגיד לך רעיון. לא רואה אותו אותיות, אני רואה את הרעיון מול העיניים שלי, נכון? אז מה ניכר? הרעיון, האור. לא, לא, אני הורדתי את זה כי זה מפריע. אתה רואה? ככה אני, זה לא מפריע לי.
אני עושה ככה שתראה אותם. וכאשר מתבטא רעיון בכלי ההשגה השכלית של האדם, מתגלות האותיות וניכרות. כשאני מתחיל לדבר, אני בוחר את המילים, איזה מילים אני אגיד לך, מה אתה כבר שומע, זה כבר מילים, זה כבר אותיות ניכרות. זהו אחד ההסברים להבדל שבין האבות לאמאות. יש שלושה אבות ויש ארבע אמאות. התוארים אב ואם קשורים להשפעתם, הולדת בנים ובנות. אחד ההבדלים ביניהם בהשפעה הוא, בטיפת השפעת האב, איברי הולד כלולים באלם גדול. ואילו האם מוציאתו לידי גילוי בלידתה הולד שלם. כן, ידוע שהאב נותן את הנקודה, והאימא בתשעה חודשים מפתחת את זה לתינוק שלם. אז האב הוא הנקודה, והאימא היא המפתחת. מצד האב המשפיע המושפע, מצד האב המשפיע, המושפע שהוא הולד עדיין אינו בצורתו הגלויה. גילוי ההשפעה בפועל בכלי המקבל הוא על ידי האם. איך זה קשור אלינו? בוא נראה. שום כך ישנם שלושה אבות, כי ההשפעה כפי שמצד המשפיע, מצד האבות מבוססת כדלי לשלושה בחינות, ואילו האימהות שהן מקבל הן במספר ארבע. אז זה ככה קיבלנו בונוס מהרבת. אני נראה איך זה ממשיך הלאה. בין שלוש לארבע. כך גם לגבי יציאת מצרים. בגאולת מצרים, כפי שבא מלמעלה, הייתה כלולה בכוח, כל הגאולה בשלמותה. אין. כמו שאצל האבא זה היה הכל בכוח, ואצל האמא זה בא בפועל, נכון? אצל האבא היה כבר ב-DNA לכל. אבל זה אצל האמא הגיע בפועל, בלי כוח לפועל, זה אצל האמא רק, תשעה חודשים. זכר גם גאולת מצרים. שיצאו מצרים בהתחלה, זה היה הכל בכוח עדיין. לא התגלה כל העניינים. רק הוציאו אותם. אבל בכוח היה כבר כל הגאולה בשלמותה. גם הגאולה שהתגלתה בפועל בין מתן תורה. רק שם היא הייתה באלם. וזהו גם אחד ההבדלים בין מצה לבין יין, כוסות. בזכר לגאולה ולחירות מצד התורה שבכתב, שהתורה שבכתב נקראת מוסר אביך, שהוא משפיע, מודגש את הגאולה שמצד הקדוש ברוך הוא. ולכן הזכר הוא על ידי אכילת מצה, זה מהתורה. במספר שלוש דווקא. באופן שבו השפעה כלולה ומשפיע, מתבטאת במספר שלוש כדי להיל. ואילו החכמים, שזה תורה שבעל פה, תורת אימך, שזה מקבל, הוסיפו ותקנו שהזכר לגאולה וחירות צריך להיות באופן שיחושו את הגאולה, כפי שמצד המקבל ישראל. כשאתה שותה יין, אתה מרגיש חירות. כשאתה אוכל מצה, אתה לא מרגיש חירות. הפוך, כשאתה אוכל מצה, מה אתה מרגיש? עוני. קרשים, מה אתה אוכל? כשאתה שותה יין, אתה מרגיש חירות. לכן כל כך חשוב לשתות יין בלילה הזה. כי צריך להרגיש את הגאולה כבר, שזה לא רק איך שיצאנו ממצרים באותו לילה, אלא כבר... בסדר, יש לה יתרון. ולכן הוא מתבטא, א', בשתיית יין שיש לו טעם, ב', במספר ארבע. עוד זין. עכשיו תראו עוד איזה עניין נפלא. הרב מסביר, הסבר לזה, הסבר זה לגבי הטעם לשלוש מצות, מעביר גם תמיה מתעוררת לגבי המצה. אברהם, אני משתיק אותך. ההלכה היא שבלה מצה יצא. אדם שבלה כזית מצה, בלי ללעוס אותה עם... אין חובה לחוש טעם מצה. ואם קוימה רק אכילת מצה, כי ממילא אין טעם למצה. תכף נראה, יש טעם למצה. כן, אבל זה לא... בוא נראה, זה חקירה יפה, תסתכל. זה לא כמו העוגות של נועל. שימו לב, זה דבר יפה, זה דבר מהיפוכו. קרשים, הנה. אתה משווה את זה לעוגות. שולם עליכם, מה נשמע? הגעת בדיוק לדובדבן של השיחה בסוף. אתה מוזמן להצטרף. תביא לו, זה, ואולי קצת לחיים, למרות שהוא לא אוהב לחיים. עמוד, איזה עמוד זה? 55. תסתכל 55, פנחס. אומר הרבי ככה, הסבר לזה, לגבי הטעם לשלוש מצות, מעביר גם תמיה מאותורת לגבי המצה. הלכה היא,
מצד אחד, שבלה מצה, יצא. אדם דחפו לו את המצה, בלי שהוא הרגיש טעם, יצא ידי חובה. אין חובה לחוש את טעם המצה. ואם קוימה רק אכילת מצה, אפילו דרך בליה, יוצא ידי חובתו. לעומת המרור, שאין יוצאים בו ידי חובה, עד שירגיש טעם מרירתו בפה. זה לא מרור. אך עם זאת, אך עם זאת, נקבע בהלכה שים לב, שאין יוצאים ידי חובה במצה מבושלת, ואפילו במצה ששרתה במי פירות. כי אף על פי שאין צריך שיתאום טעם מצה בפיו, מכל מקום המצה עצמה צריך שיהיה בה טעם מצה, ולא שיפוק טעמה לידי טעם אחר. זה מעניין. מצד אחד, אתה לא צריך להרגיש את הטעם. אתה יכול גם לבלוע אותה. מצד שני, היא מצד המצה חייבת שיהיה לה טעם מצה, בסוך אתה לא יוצא במצה עשירה. מצה עשירה זה תגנו אותה עם ביצה, נגיד, או מי פירות. זה דבר והיפוכו. ואין מובן, כפי ששואלים המפרשים, מנבח, טור שולחן ארוך, לבוש, מגן אברהם, כיוון שבאכילת מצה אין האדם צריך לחוש טעם המצה, מדוע צריך להיות טעם המצה במצה עצמה? מעניין. זה לא קרוי מצה. למה? מצה עשירה. זה לא... אז מצה עשירה זה לא מצה. זה מצה עשירה, נכון? להסבר לכך בפנימיות. מצה עם שוקולד זה נחמד מאוד, אבל זה לא מצה. אתה תיקח קרקר ותשים על זה ממרח שוקולד. זה אותו דבר. מה? אה, יש לך טלפון? אני בגיל 10 לא היה לי טלפון. טוב, הלאה. בוא נראה, וההסבר לכך בפנימיות הוא. הרב נכנס לפנימיות העניין. עברו לעמוד הבא, שהוא בעצם מעוד האחרון. במצוות אכילת מצה אין חובה להרגיש את טעם המצה מצד הגברה. גברה זה? הגברה, האדם עצמו. כי אצל ישראל, כמו שלמדנו, זה סיכום הרי של מה שלמדנו, גאולת מצרים אשר באה מלמעלה היא דבר שאין להם טעם בו. הקדוש ברוך הוא שלף אותנו מצרים, בלי טעם ודעת. כך, כן? לא היינו מוכנים, כדי להיא. ולכן הכרחית רק אכילת מצה, כך שתהפך להיות דם ובשר כבשרו, אנחנו יודעים שכשאדם אוכל משהו, אז זה מתעכל במערכת העיכול, והופך להיות דם ובשר מהמציאות שלך. אתה אוכל מצה, כן, תחשוב, אכילת מצה זה אחד הדברים, המתנה הכי מתוקה שאתה יכול לתת לכל בן אדם יהודי, שתאכל מצה בליל הסדר. למה? כי המצה, אנחנו יודעים שזה גם לחם אמונה, אלא גם לחם רפואה, ככה זוהר אומר. הרבי אומר שזה מתקיים דווקא במצה שמורה עבודת יד. כשאתה נותן לבן אדם לאכול את זה, בין הוא מבין, בין הוא לא מבין, זה נהפך לחלק מהגוף שלו. זאת אומרת, זה נטמע בו. הכנסת לו, מה שנקרא, היום מפחדים השביבים, כל מיני כאלה, כן? הכנסת לו שביב אלוקות לתוך הגוף, וזה כל מה נשאר. עד כדי כך. לכן, כשאדם אוכל מצד הגברה, אז הוא צריך שהמצה, הוא צריך לאכול, כן? הוא צריך לאכול את המצה, אך לאו דווקא שכך אוכל, אוכל איתם, הוא לא צריך לטעום את הטעם שלה, הוא צריך לאכול מצה. אין הכרח שהוא יחוש טעם וענה ממטעם המצה. הוא צריך לאכול מצה, המצה צריכה לחדור בו. אך מצד החפצה, המצה עצמה, שזה ציווי השם, יוצר מציאות המצה, מצד הקדוש ברוך הוא, הרי ניתן בגאולה הכוח לגאול את עם ישראל, נכון? אמרנו בפוטנציאל, 3. מצד מציאותם שלהם מטומאת מצרים, ולכן צריך להיות בחפצה, במצה עצמה, טעם מצה. כי הגאולה עצמה ניתנה, ולכן, ולפני כן היה צריך להיות בה את הכוח לטעם. אך בפועל התקבל הדבר אצל בני ישראל רק במתן תורה. אתה מכירה? אנחנו לא חייבים לטעם. אנחנו לא חייבים שנטעם את טעם מצה. אבל היא צריכה להיות עם טעם מצה. למה? מצד הקדוש ברוך הוא, המצה צריכה להיות כזאת שיש בה גם טעם. אמנם טעם כזה שהוא לא טעים, אבל טעם של מצה. אף על פי כן, אפשר לצאת ידי חובת אכילת מצה רק בלחם עוני, ולא במצה עשירה, כדי להיל בסף ג' כלומר, הטעם שישנו ושצריך להיות בתוך המצה הוא טעם מצה, ולא שום מנעה ותענוג הבאים ממה שאינו מצה, כטעמה של מצה עשירה. הטעם לא מצה, ההגדרה של מצה זה מצה, לא מצה עשירה. כן, אבל הרבי מסביר למה.
יש מטה. מצד הגברה, מצידי, אני צריך לצרוך מצה. כן, והמצה הופכת, המצה זה משהו שקדוש ברוך הוא נתן. ואני בעצם, אני מקבל את הגוף שלי, מקבל מה שאני צריך דרך דווקא המצה, לאו דווקא הטעם. אבל מצד החפצה, מצד המצה, היא כן צריכה להיות בטעם המצה. למה? כי מצד החפצה, זה מצד הקדוש ברוך הוא, לא מצידי, מצד הקדוש ברוך הוא, בגאולה, כבר שיוצאו מצרים, היה כבר את כל העניינים שיבואו אחר כך, באלם. ולכן צריך להיות בה גם טעם, כי התכלית של גאולת מצרים, זה לא רק שהוא מוציא אותו ממצרים, אלא שאנחנו גם יצאנו ממצרים, שאנחנו גם עברנו איזה תהליך שאנחנו נגאלנו, כמו שזה בא לידי ביטוי במתן תורה. משמעות הדבר בעבודת האדמי, טעם מצווה, טעם מצה, סליחה, הוא התענוג בקבלת עול. בדרך כלל שאדם עושה קבלת עול, אין לזה טעם. למה כך? אחד החידושים בחסידות, שיהודי יכול להיות לו תענוג בקבלת עול. זאת אומרת שלמרות שהוא יודע שאין, הוא לא מבין למה, ויש לו תענוג בלעשות מה שהשם רוצה. וזה תענוג עוד יותר גדול מהתענוג שאתה מבין. למה שאתה מבין משהו ואתה עושה אותו, זה תענוג נברא. כמה אני יכול להבין? כך אני נהנה. אבל שאתה יש לך תענוג בקבלת עול, זה תענוג בלי גבול, כי זה שלא. זה בעצם מתחבר לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה את זה, ואני מבין שעל ידי זה שאני עושה את זה, אז אני עושה לא תענוג, אז יש לי מתיקות בזה. אני ככה חייל מתוק, כן? להיות כאן. מכיר איזה סיפור של הרב רייץ. שהרב רייץ יצא מהמאסר ביוד ב' בג' תמוז, העבירו אותו ברכבת, והשתחרר מהכלא, והעבירו אותו לקסטרמה. פחדו ששם הולכים לגמור אותו. כאילו, רוצים אותו מהכלא המרכזי, להעביר אותו לפרברים ושם. אז הוא ביקש מהחסידים לא להגיע לרכבת שנושא, שלא יהיה בלגן ולא יעשו יותר מדי. החסידים התגעגעו לרבב ולא יכלו, וכולם הגיעו. ורקדו ושרו וזה. והרבב ראה צמח. הוא חיפש אבל חסיד שקראו לו רב ניסם נמנו. הוא לא ראה אותו. שואל את החסידים, איפה ניסן? אמרו לו לבוא, לא בא. אז אמרו לו, ניסן אמר שאמרת לא לבוא, אז הוא לא בא. הוא התבטא עליו שהוא הזיסר סולדד. שהוא חסיד מתוק. שהוא חייל מתוק. חייל מתוק. חייל מתוק. זה מה שאומרים. כן. זה מציקות אבל. דרך אגב, המסיאלק הסטרמה זה היה הגליה. כן. לא שרצו לפגוע בו שם. לא, אבל חסידים פחדו, לא. חסידים לא ידעו. פחדו, ששחררו אותו בג' תמוז, זה היה נראה שכאילו רוצים להעביר אותו למקום אחר, מרוחק מהמצלמות, מרכז העולם, כי היה עולם השרש מזה שתפסו. ושם, אתה יודע, כמו שפוטין עושה לכל מיני אנשים עד היום. מעלימים אותם, מרעילים אותם, תאונה, מה, חסר, מה? הרוסים לא יודעים איך לעשות את זה. עם כל זה, הוא הגיע במצב לא טוב להמרגע. לא מצד השכל, אלא לחם עוני. גם. לא מצד השכל, אלא לחם עוני. אין זה התענוג הנובע מהשכל או מהמידות הגורם לטעם והנאה, אלא שקבלת העול אצלו היא בתענוג. אז אני רק אסיים בסיפור, כי זה ההילולה של אדמור הזקן היום. אמרנו שהמצה צריכה להיות בטעם, אבל לא חייבים להרגיש את הטעם. אז ידוע, יש סיפור כזה, שבזמנו רבי שלמה מקרלין בא לבקר אצל אדמור הזקן. זה היה בליאדי או ליאזנה, לא זוכר. והייתה התרגשות מאוד גדולה בבית רבי, שקרלינר מגיע לבקר את אדמור הזקן בבית שלו. אז כמה שנים לפני כן, הרבנית סטרנה, שהיא אשתו של אדמור הזקן, מסרה את הבישולים בבית לבת שלה, פריידה. בת פריידה. אבל שהגיע קרלינר, אז הרבנית סטרנה אמרה, כזה אורח, אני בשביל. אבל היא לא הסכימה, הילדה אמרה, מה? אני, זה שלי. קיצור, הלכו לאדמור הזקן שיפסוק. אז אדמור הזקן אמר שהרבנית תבשל, ופרידה תשים מלח. כיוון שמאכלים בלי מלח, אין לזה, זה מקיים את כל הזה, יצא ששניהם עשו אותה. טוב. הסכימו מה האדמור הזקן אמר, הלכו בזה, בפועל, הרבנית סטרנה שכחה שהיא לא צריכה להמליח, והיא שמה מלח, ופריידה שמה אחרי המלח. עוד
בקיצור, האוכל הוגש בסעודה, קרלינר טועם. לא אוכל. מלוח מאוד, מזיז הצידה. אדמור זה כן, אוכל, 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 אוכל. כשיש לו עבר, מסתכל, הוא רואה שהוא לא אוכל, הוא אומר, אתה לא אוכל. אז הוא אומר לו, זה מלוח מדי. אז אדמור זה כן אמר לו ככה, שמאז שהייתי אצל המגיד מזריץ', אני כבר לא מרגיש טעם. אין לי טעם. אין לי טעם, ולא היה לו קורונה. אין לי טעם, אין לי טעם בו. אז זה אנשים שלקחו את זה שלב אחד קדימה. יא. ברוך השם, שקוע... אפשר להגיד עוד משהו על אדמור הזה, כן? שהיה מסתכל כל דבר על שלם. אתה רואה חצי כוס מור? יש כאלה אומרים, אני רואה חצי כוס, אני משהו חיובי. לא, הוא היה מסתכל על כוס, חצי כוס, מסתכל על זה שלם. וכל דבר לראות פה שלמות. חיים וחיים חבר'ה, שנזכה, כמו שלמדנו בהתחלה, שני אור, אדמור הזקן הנה אור, להעיר כל דבר. גם בחיים שלנו, אנחנו חיים בהרבה דברים, וצריך לדעת להעיר אותם. לפעמים להעיר אותם זה עם חיוך, לפעמים להעיר אותם זה להסתכל לפנימיות, לראות שכל בן אדם, אתה יודע, לפעמים התנהגות של בן אדם נראה לך לא משהו, אבל אם תלמד עליו זכות, או אם תחקור קצת בפנים, אתה תראה ש... זה לא מה שחשבת, כן? שדברים הם אחרים. תחת לקליפה ישר. תמיד להסתכל פנימה. בכלל, כל העניין של חסידות חב"ד, חסידות בכלל וחב"ד בפרט, להסתכל במבט פנימי על התורה, על העולם, על כל מה שקורה. שום דבר זה לא... אל תסתכל על דברים רק בחיצוניות, תמיד תסתכל בפנים. יש פה קדוש ברוך הוא. אל תסתכל בפנים. בכל דבר הקדוש ברוך הוא. הכל זה מאיתו, ומאל זה הכל צריך להיות בסוף טוב, גם אם זה נראה לך מעצבן, וגם אם בא לך לא יודע מה, זה לך, זה הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים, והוא אם, לא, הוא היה מעצבן אותך, הוא היה מעצבן אותך, ואם לא, אז זה היה קורה, אז משהו אחר היה קורה. אז תדע לקבל את הדברים בפנימיות, להסתכל בפנימיות, גם על יהודי להסתכל על הלב שלו, להסתכל שכל יהודי זה נפש אלוקית, להפריד בין המעשים שלו ובין המהות שלו, לפעמים המעשים שלו מכניסים אותך, אבל צריך לזכור שהמהות שלו היא טובה. וכך על כל מאורע בעולם, מסתכל על הפנימיות של זה, שזה השגחה פרטית וזה הכל לטובה. זה החסידות, ככה אנחנו צריכים להסתכל על כל דבר בחיים שלנו. כשאנחנו מסתכלים על כל דבר, אנחנו מגלים את הסוד שלו, את הפנימיות שלו, וזה הגאולה. מה זה גאולה? גאולה זה שיתגלה בסוף שזה הכל הוא. עכשיו אנחנו רק מאמינים בזה, אנחנו צריכים לחשוב על זה, להתאמן על זה, אבל גאולה זה יהיה פשוט לכולם, שזה הכל כך. לחיים, לחיים. בסדר? על האס ועל פריה. אברהם, לילה טוב, חלומות חזים. ליאור, יצחק, מי שפה בזום. אני מפריע לך? ליי, לילה טוב. רק מורת הסתדר, ידעי שעובד טובה וחובה שרציתם אחד על אבותינו. לאכול מפריה ולשתות בטובה. רחם אדינו אלוהינו, זה עוד לא היה לנו. ולמך ולראשון להם מריך. ועד ציון נשכן כבדיך ולברכך ולך לך. לירושלים הקודש מירה בימינו, ועלינו לתוכה ושמחינו. נאכל מפריה ונשמע בטובה, ואחרי עליה וקדושה וטהרה. כי אתה אדינו טוב ומתי לכל נותן לך לארץ על המחיה. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המחיה. אמן. שפך טוב. אברהם, תודה רבה. תודה רבה, רב. טוב, אברהם, היקר. שעת שלום לכולם, יתרם. רציתי להוסיף דבר, אם אפשר. כן, הוא רוצה להוסיף דבר. כן. מה קורה כאשר הגימל, שהוא הגביר, נותן לי קצת מהרגל שלו, לדלת. הדלת בעצמו זה לא עוד שהיא, יציבה, בגלל זה הוא דל, אבל שנותנים את הרגל הקטנה של הגימל, מוסיפים את זה לדלת, מה מקבלים? מקבלים את עוד ה. כשהגימל נותן לדלת, הקדוש ברוך הוא נמצא שם. זה מתורת חסידות של חבד. ברוכים תהיו. תודה אברהם. כל טוב, לילה טוב, לילה טוב.